מה עמדתך? נשמעים קולות עכשיו, קמה ממשלה חדשה, ימין על מלא בעזרת השם, כולנו מקווים. היועמ"שית גילתה גמישויות מעניינות מאוד, לפעמים קראו לה אפילו בובל, חוטים, מריונטה, התערבה בסוגיות ביטחוניות ואחרות, אפשרה דברים שאולי לא ממש היה צריך לאפשר, וקוראים לפיתוריה עם כינון הממשלה החדשה. איפה אתה אוחז בעניין הזה? אין דבר טבעי והגיוני יותר מלפטר יועצת משפטית לממשלה כשמתמנה ממשלה חדשה. היועץ המשפטי לממשלה הראשון שהמשיך את כהונתו אחרי חילופי ממשלה היה אהרון ברק ב-1977 במהפך, והנזקים שהוא גרם אחרי המהפך הזה אנחנו משלמים את המחיר שלהם עד היום. לפי החוק הממשלה מוסמכת להחליף את היועצת המשפטית, ובנותק משאלת התפקוד שלה. יועץ משפטי לממשלה הוא בהגדרה משרת אמון, אין אמון ביועצת הזאת פשוט מתוקף העובדה שהיא מונתה על ידי הממשלה הקודמת, והממשלה הזו יש לה את הסמכות בחוק ואת הלגיטימציה הציבורית להחליף אותה, ומצופה גם שזה מה שהיא תעשה. אומרים אנשים, מה הקושי? היא כל כך לויאלית, אז תשאירו אותה והיא תהיה לויאלית גם לממשלה הבאה. אני נוטה לחשוב שלא, שהלויאליות נובעת ממיקום פוליטי מאוד מסוים וממינוי מסוים שהתבצע על ידי אנשים מסוימים. אז באופן עקרוני, כלל האצבע הוא שהלויאליות נובעת, או הלויאליות מכוונת למי שיכול לפטר את הבן אדם. אם לדוגמה, אדם מסוים העסיק עובד, ואז אותו אדם שהעסיק סיים את תפקידו ומוחלף בבוס אחר. ברור לחלוטין שהעובד יציית לבוס החדש ולא לבוס שמינה אותו. אז על פניו היא אמורה לציית לממשלה החדשה. אבל בסוגיה של הייעוץ המשפטי זה קצת יותר מורכב, משום שהיועץ המשפטי לממשלה חייב את המעמד שלו, לרבות התפיסה המוטעת מבחינה משפטית שאי אפשר לפטר אותה, לשופטים. ולכן היועצת המשפטית הזאת תציית לשופטים. כשהיא עשתה חיים קלים לממשלת השמאל שעכשיו הודחה ומוציאה את ימיה בקושי, אז כשהיא עשתה לה חיים קלים, היא הקימה את מצוותם של השופטים. וכאשר נכנסת ממשלת ימין, אז מצוותם של השופטים תהיה להקשות כמה שרק אפשר על הממשלה הנכנסת. זה המצב העובדתי, ולכן אין מקום לצפות שהיא תהיה הגונה, אובייקטיבית ומקצועית כלפי הממשלה החדשה. ראינו אלסטיות מעניינת בדעות שלה. פעם אחת לומר, אי אפשר בממשלת מעבר למנות מפקד קבוע במקום ממלאת מקום בגלי צהל. מצד שני, רמטכ"ל אפשר בהחלט. הסכם הגז, ההמלצה שלה לא להציג להצבעה, פתאום למדנו מושג חדש, להניח, שהוא בעצם חסר משמעות אמיתית. פתאום אנחנו רואים תמונה שיועץ הוא רק יועץ, וראש הממשלה אומר, שמענו, תודה רבה, אני עושה מה שאני רוצה. אתה מניח שאנחנו נראה תמונה אחרת עכשיו לגבי התייחסויות לביטויים של היועמ"ש, יועמ"שית, מי שזה לא יהיה בממשלה החדשה? אז נגיד שני דברים בהקשר הזה. קודם כל, כל הרצף העתירות שראינו בתקופה של לפני הבחירות, בטעות יסודה, גם כאשר היה מדובר בעתירות ימין שהוגשו על ידי ארגון לביא, לדוגמה בסוגיה התאונה של בני מזוז. לפי החוק במדינת ישראל, ממשלת מעבר מכהנת רק אחרי שהושבעה הכנסת החדשה. הממשלה שכיהנה ומינתה את בני מזוז הייתה ממשלה רגילה, לא ממשלת מעבר, ולכן כל הסמכויות שמוקנות לממשלה רגילה היו מוקנות גם לה. מה שאנחנו ראינו זה שאת העיקרון המשפטי השקרי הזה, שיושם על ידי שופטים בניגוד לחוק, כאילו יש ממשלת מעבר, גלי בערב מיארה ישמה באופן סלקטיבי בהתאם לתוצאות הפוליטיות שהיא רצתה להשיג. זו נקודה ראשונה. הנקודה השנייה שדיברת עליה בשולי הדברים, סליחה, צריכה להזכיר את סוף השאלה, כי שכחתי מה הייתה נקודה. התייחסתי לעניין הנחת ההצעה להצבעה, זה לא הוצג כהכרח, אלא היא הציעה להניח את זה, ואמרתי שאין לזה שום אחיזה במציאות. נכון, ועד שאלת לגבי הסמכות הכללית של היועץ המשפטי, אנחנו כבר ראינו משהו נורא מעניין בהקשר הזה ביום חמישי האחרון, קרה אירוע מאוד מאוד נדיר, שלא סוכר מספיק, בטח לא בחשיבות שיש לו, גלי בערב מיארה הגישה עתירה לבגץ, שזה מאוד מאוד נדיר שהיועץ המשפטי לממשלה בעצמו מגיש עתירה לבגץ. היא הגישה את העתירה נגד בתי הדין הרבניים בסוגיה מאוד אזוטרית שקשורה להקדשות דתיים, נשים רגע בצד את הסוגיה המהותית, אבל עצם העובדה שהיא הגישה עתירה מעלה שאלה נורא מעניינת. אחד ממקורות הכוח הבלתי חוקיים והמאוד משמעותיים של הייעוץ המשפטי לממשלה זה פסק דין בשם מלכת דרעי ופנחסי, שקובע שרק היועץ המשפטי לממשלה מייצג את המדינה לבגץ. אבל מה עם העותר? הוא זה הוא היועץ המשפטי לממשלה בעצמו. מי יענה בשם המדינה? התשובה היא או המצב אבסורדי שהיועץ עותר נגד עצמו,
או שהלכת דרעי ופנחסי יורדת לפח ההשפעה של ההיסטוריה, וזה מה שאנחנו מקווים שהממשלה החדשה תעשה, תשתמש בעתירה הזאת, בעניין האזוטרי והמאוד מאוד טכני ולא מעניין של ההקדשות הדתיים, כדי לבוא ולהגיד, נגמר הסיפור הזה שהיועץ המשפטי לממשלה מייצג את המדינה בבגץ, זה אגב הפוך לחלוטין ממה שהחוק אומר, ומעכשיו כל משרד ממשלתי רשאי לקחת איזה יועץ משפטי שהוא רוצה. אז צפויים לנו ימים מעניינים מאוד, נמשיך לעקוב. עורך דין זיו מאור, ערוץ טוב, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. עד כאן. מוזמנים לעשות מנוי לערוץ היוטיוב שלנו ולקבל תכנים שלא תקבלו בשום מקום אחר. להתראות.